היי, מה נשמע? מזל טוב, איזה מהממת. היי יוש, מה קורה? שלום, באנו להכין קוסקוס שמעתי. אז לנהל יש יום הולדת 10, מזל טוב. ואנחנו הולכים כולנו לחגוג לה, נכון? כן. תראו איזה יפה קישטו כאן. וואי, השקעתם. ואנחנו הולכות לשבת כאן, ויש כאן גם בלונים. אנחנו עכשיו עושות פינת שאלות תשובות, וכל שאלה שהבנות שואלות, הנהל יודעת לענות על הכל, על דברים שאני לא זוכרת שאמרתי, ואני בעצמי כזה, רגע, אני צריכה להיזכר בתשובה, ואז הנהל עונה את התשובה. כאילו, ומאיזה גיל אמר שאת צופה? מגיל 4.5, והיום היא בת 10, וואי, זה כמעט מההתחלה שלי. כאילו, זה מטורף, ממש. אומייגאד! זאת את? תראו, יש כאן תמונה של הנהל, בת כמה היית כאן? הייתי בכיתה ב' בערך. באיזה בלוג אחד אני זוכרת שאת עשית פתיחת מתנות שאת גרת עם ההורים שלך. נכון. אז פתחתי גם מתנה של הנהל ואמרתי, יאה, את חברת. פתחתי מתנה שלך בבלוג? די. אוקיי, מוכנות? כן. בואו נראה אם נצליח להגיד את זה ביחד. 3, 4 ו... תירשמו לערוץ ו... תפעילו את הפעמון ו... ואם הגעתם עד לכאן תגיבו מזל טוב להנהל! משהו מצחיק זה אמרו להן שהולכת להיות כאן סדנה של קוסקוס בגלל זה אמרתי להן אני חושבת שהם האמינו לזה לא האמנתי אני באמת חשבתי שיהיה קוסקוס צר לי לבאס, אין כאן. יאללה, הנהל עושה לנו סיור חדר. וואה, איזה פוסטרים. יו, אני רואה שאת מתה על גלגדות. כן, פעם הייתי על הרבה יותר. וואי, לא נכון, תראו כמה פופים. ויש כאן את גלגדות, וונדר וומן. יאללה, פיצות. כשאני אוכלת, מה אני בדרך כלל אומרת? יפה. היום יום הולדת, היום יום הולדת להנהל. מזל טוב. תביא את הנרות, תביא משלב. למרות שהקשבת משלב היום. לא לך, לא לך. מזל טוב שתזכי לשנה הבאה. The next day. אוקיי, אנחנו ביום שאחרי. הגיע הרגע, לא חיכיתי. שמתם לב שתמיד שאני פותחת חבילות, זה המיקום. אני תמיד יושבת כאן. מי שצופה בסרטונים שלי כבר, וואו, מלא זמן, יודע שאני וסוויטוויט ליטרלי אהבת אמת, כאילו אני עובדת איתם מההתחלה שלהם. אז אני רוצה להודות לסוויטוויט על שיתוף הפעולה בוולוג הזה. אז סוויטוויט השיקו עכשיו שני סוויטבוקסים מיוחדים, ששניהם משתתפים בהגרלה שלנו. אז יש לנו כאן את סוויטבוקס פארדייז. אני אוהבת שהעיצובים שלהם תמיד ממש יפים, כאילו רואים שיש חשיבה מאחורי כל עיצוב של קופסה. יש מאחור משחק כזה, שבעה דובוני גומי הלכו לאיבוד בג'ונגל, תעזרו לנו למצוא אותם. הכניסה לאי המתוק מכאן, יאללה. אופה, ללה. כמו תמיד זה פשוט מפוצץ בממתקים, אז אני אראה לכם אחד אחד כמו שאני תמיד עושה. ויש לנו כאן את הגלויה, מדבקות, שוקולד ההפתעות של סוויטוויט, שבעצם מגרדים כאן, ואפשר לזכות באיזשהו משהו באתר שלהם. וזה משהו שהם תמיד שמים, שזה מגבון, שגם עליו רשום סוויטוויט. תקשיבו, זה אני בדיוק רציתי לקנות, איזה קטע שיש את זה בקופסה. אז זה קוביות קרח צבעוניות, בעצם מכניסים את זה למקפיא, ואז אפשר להכניס את זה גם לאיזשהו משקה. זה ממש קרח, פשוט זה לא נמס. תראו מי יצטרף אליי. איפה שעושים טעימת חטיפים, שם תמצאו אותי. נתחיל עם מה שאתה הכי אוהב, גומי. אוו. הריבו, וזה אמור להיות בטעם של מסטיק. בבקשה. תודה. כך זה נראה. בטעם מסטיק. מתוק מאוד. שוקולד חלב עם מילוי בטעם בראוניז ושברי בגלה. כך זה נראה.
אני יכולה לסיים את זה עכשיו. שוקולד הזו אומרת, חסלו אותי. זה אפר מתוך אפר. זה סקוויז וורהדס, נראה לי ככה אומרים את זה. מה נעשה מפה לפה? כן, כאילו, בואי. שבע שנים ביחד, כאילו, בסדר. מפה לפה? לא. אני סטרילי, את יודעת. כן, רק התנשקת איתי. וואי, זה חמוץ. אבל זה גם מתוק. זה בטעם תפוח נראה לי. זה טעים. טוב, תודה לניקיטה שחיסל את זה סתם. הסוויטבוקס של פארדייז, אז הוא במהדורה מוגבלת. אחד מכם, או יותר נכון שניים מכם, יכולים לזכות בקופסה הזאת. אני כמובן אשים לכם את כל החוקים להגרלה בתיבת מידע למטה, ואתה לא יכול להשתתף. רציתי. יש לך פה, אל תדאג. בסדר. אני אחלוק איתך, נראה. בזמן שתשנה אני אוכל את הכל. ממש לא. זאת הולכת להיות הגרלת אינסטגרם ויוטיוב, אבל בהגרלה של הסוויטבוקס אסיה, אתם לא חייבים לעקוב באינסטגרם, כי רציתי באמת שזה יהיה מיוחד רק לרשומים כאן ביוטיוב, שמי שאין לו אינסטגרם אז הוא יוכל לזכות ביוטיוב. אגב, גם סוויטבוקס אסיה, אז הוא במהדורה מוגבלת. יש כאן כל מיני טעמים ייחודיים מכל אסיה, אחד מכם גם יזכה בזה. אומייגאד, בהצלחה לי. יש כאן את הרמן הכפול שלוש חריף. יש כאן פז של הלו קיטי, ניקי קיטי. זה מעוצב בסגנון אסיאתי. תראו את הדובי הזה. יש כאן כל מיני עוגיות מזל, שכאילו רשום כאן משפט כזה. אהבת חייך נמצאת מתחת לאפיך באריזה של ממתק. אומייגאד. אני באריזה של ממתק? יאללה. חטיף טבעות בצל פיקנטי. אופה. אין לזה ריח חריף, ככה זה נראה. מאוד קריספי. פיקנטי זה לא. לא, זה בכלל לא פיקנטי. וטעים זה כן. מ-1 עד 5, אני מדרגת את זה, 4. בהחלט 4 וחצי אולי אפילו. עוגיות פנדה בטעם שוקולד. סופר קוואי. קוואי זה חמוד ביפנית. יש כאן בייגל כזה, ומעליו יש שוקולד, שיש לנו כאן פנדה קטן וחמוד. אבל יש לו כזה פרצוף של קצת רשע. זה נראה חמוד, תראה. זה נראה כמו בני. כן. דומה לבני, לכל אחד יש פרצוף אחר. כן, חיים. מזכיר לי פטיבל כאילו? כן. ועל זה שוקולד. כן, בול. הייתי נותנת לזה 4 מתוך 5. כנ"ל. זה נראה לי משהו שניקיטה לא יאהב. יש לנו כאן חטיף עצות בציפוי, טמפורה בטעם מלפפון. מלפפונים אני אוהב, עצות אני לא אוהב. ככה זה נראה. וואו, כמה טעמים שונים בדבר אחד. ממש הרגשתי מלפפון. גם אני, והרגשתי גם מצה, והרגשתי גם משהו מתוק. זה החטיף הכי מוזר שאכלתי בחיים שלי, אני לא מגזימה. באמת מעניין. אני אדרג את זה 3. את כאילו לוקחת את זה מהראש שלי או שמה? כי אני לא רציתי לתת 3. יש כאן משקה תה בטעם פירות. אופה, הצלחתי. זה בהחלט מרגיש כמו תה, שילוב כזה ביחד של דובדבן. מניות, תות. 3 מתוך 5. 5? 5 אני נותן לזה, כן בטח. אחלה שתייה. חטיף מטוגן בטעם ברבקיו, נראה כמו איזה ביסלי. הופה. איזה ריח של ברבקיו. סלסול כזה. זה טיפה פיקנטי. ואפילו... קצת יותר מטיפה. גם לזה יש שילוב של מתוק ומלוח. נכון. טוב, זה חריף לי. 2, כי זה פשוט חריף לי. אני אתן לזה 4. בהחלט אחלה חטיף. גלידה הזאת. איך קראתי לון? בבקשה. וואו. זה שוקולד. כן, זה אוורירי כזה. אני אוהב שוקולד כזה. הוא נמס יותר מהר בפה. יש כאן גם שוקולד וניל וגם שוקולד חלב בפנים. 4 מתוך 5. 4 מתוך 5? מעתיקן. נכון. אבל לדעתי אי אפשר כאילו לנשנש אותו ולשים בצד. כאילו זה משהו שנצטרך לסיים. אתה רוצה לסיים את זה בקיצור, פשוט תגיד את זה. סוכריות עמילן בצורת המבורגר. איזה חמוד זה! זה ממש נראה כמו המבורגרים קטנים. 5? 4 מתוך 5. סוכריות ג'לי בטעם פירות. תראה,
כל סוכר היה ג'לי עטופה. אני לקחתי ורוד. זה צ'רי. דובדבן. זה לא לישה. לא, זה סוכרת מציצה. טעים. 3 מתוך 5, כי זה פשוט רגיל יחסית. קיטקט בטעם עוגת גבינה, שזה מוזר. ככה זה נראה. בבקשה. תודה. יש איזה ריח של עוגת גבינה, שמת לב? יש לזה גם טעם של עוגת גבינה. זה עוגת גבינה, זה לא קיטקט. אני אדרג את זה 4. בהחלט 4, כן. חיקוי של אוריאו בטעם תה ירוק. כמו שאתם רואים, המילוי הוא ירוק. זה פשוט בטעם של אוריאו. לא מרגיש לי שונה. לא? לא. די קצת מרגיש שונה. הצלחתי להפריד. בוא ננסה רק את זה. אולי אני ארגיש. זה חד משמעית טעים. אוקיי, מרגישים את התה הירוק, אבל לא ממש, כזה בצורה עדינה. אני אדרג את זה 3.5. 5. הדבר האחרון שנטעם, שמנו אותו במקפיא, זה בעצם מוצ'י. זה ממתק אורז ממולא בטעם אפרסק. כל אחד ארוז בסקית. אוי, יש לזה ריח טוב. וואו, ממש חזק של אפרסק הריח. זה ג'לי כזה. לא היינו צריכים להכניס את זה למקפיא. תכלס, כן. חשבתי יש בפנים גלידה, אבל לא, זה פשוט כמו... גומי כזה. 3.5, רק כי אני לא אוהבת אפרסק בטירוף. אני אלך על 4. אני מרגישה שהפכתי לסוכריה מרוב כל המתוק שאכלתי עכשיו. אגב, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של האתר של סוויטוויט, אם אתם רוצים לרכוש סוויטבוקס. אגב, כל מי שמזמין מהם וכותב מיכל מצוב בתיבה של איפה שמעתם עליהם, אז הוא מקבל נר ג'לי בלי במתנה. טוב, אני רוצה לעשות משהו שלא עשיתי מלא זמן. אני כל הזמן מתרצת לעצמי, אין לי זמן, אני יותר מדי עמוסה, בלי בלה בלו, בלי בלה בלה. די. עכשיו יש לי זמן, ובמקום להעביר אותו בפלאפון, או לראות איזושהי סדרה, אני רוצה לקרוא ספר, שזה משהו שאני לא עושה הרבה. אני אוהבת בעיקר ספרי מוטיבציה, אמא שלי הביאה לי אותו, עדיין לא התחלתי, אז אני לא יודעת אם הוא טוב. 100 שנים של שמחה. הספר כאילו אמור להביא לי מלא אנרגיה ו... ישנה לי את דרכי החשיבה שלי, נותן מתכון לבניית חיים הרמוניים, בריאים, שלווים ואפילו ארוכים יותר. וואי, כשהייתי ילדה הייתה פרסומת בערוץ הילדים שממליצה לאנשים לקרוא ספרים. אני מרגישה כמו הפרסומת הזאת, תקראו ספרים חברים. ואם יש לכם שם של איזשהו ספר שהוא מלא בהשראה, שאתם חושבים שהוא יעניין אותי, אני אשמח שתכתבו לי ואולי אני אקרא אותו. יאללה, בוא נתחיל. שעה כבר 10:30 עוד שנייה. המשכתי לקרוא מלא את הספר, האמת שסופר מעניין, אני אמשיך אותו. וואו, ישבתי עכשיו כמה שעות טובות וערכתי את הפודקאסט שלי ושל ניקיטה, הזוג הזה, וסיימתי, וזה הולך לעלות ביום רביעי. אני באמת חושבת שזה הפרק הכי מעניין שעד עכשיו צילמנו, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, לכו תקשיבו לו. אני אתן לצופות המקסימות מאתמול לסיים את הוולוג. אנחנו מסיימות את הוולוג, אז מה אני תמיד אומרת בסיום? שיהיה